הבחירות לרבנות הראשית, ואיך זה הפך להיות נושא שמטריף פה את כל המערכת הפוליטית, כאילו, בוחרים רב ראשי, מתקדמים הלאה. הבחירות כשלעצמן זה תמיד אירוע שמציס את המערכת הפוליטית. מה שקרה עכשיו, הדבר המיוחד בעיקר, זה שדחו את הבחירות, דחו אותם בעשרה חודשים, משהו כזה. הסיבה שניתנה לזה באופן רשמי זה שצריך לחכות עד אחרי הבחירות המוניציפליות. באופן לא רשמי, המניע של תנועת ש"ס לדחיית הבחירות זה כנראה רצון למנוע התמודדות שמבחינתם זה התמודדות שקורעת אותם מבפנים, אפילו קורעת את הלב של אריה דרעי באופן אישי מבפנים, בין הרב דוד יוסף, אחיו של הראשון לציון המכהן, וכמובן בנו של הרב עובדיה יוסף, לבין אחיו של אריה דרעי, הרב יהודה דרעי, שהוא הרב של באר שבע. ההנחה היא שאם ימתינו עד שכס הרבנות של ירושלים יתפנה, אז אחד משניהם יתרצה, כנראה הרב דוד יוסף, להסתפק ברבנות ירושלים, והשני יוכל להתמודד לרבנות הראשית, בלי התחרות הזאת מתוך מעמקי הליבה של ש"ס מול דמות אחרת. זה המניע כן. איפה קולה של הציונות הדתית? פתאום אין בצלאל, אין... הרי יש מפלגת ציונות דתית די גדולה. הציונות הדתית כנראה לא הפריע לה כל כך שהבחירות יידחו, והיא הסכימה למה שש"ס ביקשה. מה גם שהנועל שזה יקרה היה באמצעות עתירה לבגץ, היה איזה גוף שעתר לבגץ ודרש את הדחייה הזאת, וכאשר מי שצריך להשיב לבגץ, במשרד הדתות, ומשרד הדתות הוא בשליטתה של ש"ס, אז אין פלא שהתשובה של המדינה הייתה צודקים העותרים, ואנחנו מוכנים לכם ונדחת. אוקיי, אני אשאל שאלה, שאלה ככה, אותי זה מטמיע באופן אישי, באמת אוהב את ש"ס, אוהב את הציונות הדתית, חבר של אלה וחבר של אלה, אני חי עם כולם בשלום, לא צריכה להיות איזושהי משהו שימנע נגיעה אישית, עניין של, אתה יודע, אפילו מרית עין, שמי שבוחר לא יכול להיות לו נגיעה אישית לעניין, ואנחנו רואים את, את התופעה הזאת קורית משתי המפלגות? תראה, אין לדבר סוף, וכאשר אתה מתכוון לקרבת המשפחה בין אריה דרעי... יש קרבת משפחה, קרבה חברית, יש כל מיני קרבות שם. אז הוא לא חבר בגוף הבוחר, אריה דרעי לא חבר בגוף הבוחר, אבל יש לו השפעה על הגוף הבוחר, ובסדר, אני להגיד שזה יכול להיות שהיה מקום לזה ש... ינטרלו יותר טוב את הנגיעות. בסוף מדובר בגוף בוחר גדול, כ-150 חברים, אז אני לא יודע אם זה כזה חשוב. אוקיי, עוד שאלה אחת. הליכוד, כמפלגה שמתיימרת, אמורה לייצג את המגזר המסורתי, אין לה עניין במה שקורה פה? מי יהיה הרב הראשי? זה לא מעניין? הליכוד, זו שאלה, עד כמה בכלל יש מקום לזה שהמפלגות כמפלגות יביעו עמדה בנושא? ראינו בעבר שזה לא בדיוק תמיד משפיע על הגוף הבוחר. הגוף הבוחר הוא לא כפוף לשום מפלגה, יש שם אנשים שרשאים לעשות לכאורה כרצונם, אבל למפלגות יש השפעה מסוימת על חלקים מסוימים בגוף הבוחר, ועובדתית, כשיש הסכמה בין המפלגות, בדרך כלל זה גם מתבטא בבחירה של הגוף הבוחר. לגבי הליכוד, אני אומר שוב, גם כאן הליכוד חתום על הסכם קואליציוני, שלפיו את הרב אחד תמנה הציונות הדתית, תבחר הציונות הדתית, ורב שני תבחר ש"ס. זה לא מחייב נניח את יהדות התורה,
אבל זה כן מחייב את הליכוד, הוא בוודאי לא יתמוך במועמד מתחרה, בניגוד לרצונה של ש"ס או של הציונות הדתית. אוקיי, קיבלתי. אני רוצה עכשיו ככה לשאול, אם גם אתה נחשפת כמוני, כמו רבים מאיתנו, להתבטאויות של נשיא ארצות הברית, של הממשל האמריקאי, כלפי שניים שעד לא מזמן הסתובבו פה וארגנו הפגנות, ועכשיו הם הפכו להיות הסדין האדום של הממשל האמריקאי. אני מדבר כמובן על השרים, סמוטריץ' ובן גביר. כן, ההתערבות של ארצות הברית במה שקורה פה במדינה זה ברמות מטורפות, זה חרפה, זה דברים שהם כמעט חסרי תקדים ביחסים בין המדינות, וזה קורה בזמן שבו אין באמת איזה סיבה אובייקטיבית למה צריכה להיות כזאת מתיחות. והגורם העיקרי לכך זה אנשים מתוכנו, מתנועת המחאה, שבאים לביידן ואומרים לו כל מיני דברים, ונותנים לו את האור הירוק הזה, את הלגיטימציה הזאת, להתערב בענייני הפנימיים של ישראל, בין אם זה בהימנעות מהזמנת ראש הממשלה לביקור, שזה לא עולה בקנה אחד עם היחסים ההיסטוריים הידידותיים של ישראל עם ארצות הברית, ובין אם זה בהתחלת, מתחילים לתת ציונים לשרי הממשלה, מי מקובל עליהם ומי לא מקובל עליהם. כל הדבר הזה לא היה קורה אלמלא העובדה שאנחנו לצערנו מפולגים בתוך עצמנו, ואלמלא העובדה שיש כאן מחנה שהוא לא קטן והוא מאוד רעשני, והוא בקשרים שלו בארצות הברית אומר לממשל ביידן, בואו תעשו, תתערבו, תגידו, תמנעו. כן, זה בעיה קשה מאוד. כן, אין לי אלא להסכים. אנחנו רואים פה בעצם אנשים מתוך ישראל פונים אל הגויים, מזכיר לנו תקופות אחרות באותם הימים ממש. עמנואל שילה, תודה רבה ורק בריאות. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו. אתם מוזמנים להמשיך ולצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר, וגם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. תודה ויום טוב. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים. כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.